אז היום באנו לראות את הנוער של ישראל עושים את אופן 26.1. וואי, אימון אש. אני אהיה ממש טובה בו. שיר, וולבולים בסינגלים? כן, ברור, תמיד. הבאתי 4 חבר'ה, אריאל, קים, חבר'ה באו לתת בראש שם. פרק את זה? מי שמארגן את זה, כמובן זה כל הצוות של קרוספיט פולסו, ושיר רובר שהוא אחראי על כל הנוער בקרוסט ישראל. אנחנו ניתן להם ממש 2-3 דקות, אז הוא כבר יהיה פה. שימו לב שיש פה מצלמה, שאף אחד לא שומע לעמוד קרוב למצלמה, זה ממש רחוק. ותהיו על זה. שימו לב, תנסו לפענח קצת כמה אסטרטגיות. חבר'ה, 2 דקות. קודם כל, אצל מי זה האופן הראשון? אחלה! אז האופן זה תמיד תחרות פתוחה שהיא פתוחה לכולם, כולם יכולים להשתתף בה. כל העולם, כל בן אדם בעולם שעושה קרוספיט יכול להשתתף בה, וזה גם השלב הראשון בשביל להגיע לאליפות עולם. מפה אנחנו מתחילים, כולם עושים את האופן, ואז ככל שאנחנו טובים יותר וצוברים ניקוד טוב יותר במהלך השבועות של האופן, אנחנו יכולים להתקדם בשלבים ובסוף להגיע גם לאליפות עולם בקרוספיט. זה לא טוב, זה כן טוב, אוקיי? הבנו? אז מפה אנחנו מתחילים את החזרה, והחזרה מסתיימת כשהכדור נוגע במטרה. המטרה יכולה להתבצע איך שאתם רוצים לארגז. אתם יכולים לעמוד עם הצד, עם הפנים, מה שמרגיש לכם נוח. הקפיצה חייבת להתבצע משתי רגליים, אבל הירידה חייבת להיות רגל-רגל. אחר כך יהיה לנו 2 דו-קרבים של הווטרנים שלנו, זה חיילים 18 לאחרונה. ואז בסוף נקנח באיזה דו-קרב כזה של החבר'ה הבוגרים יותר. אני, צמח, נטע אמור להגיע, אורי פה.